1, 2, 3, 4, 5, 6, ככה סופרים מספרים. 7, 8, 9, 10, 11, 12, זה כל מה שאנחנו יודעים. 13, 14, 15, 16, כך הם ממשיכים. 17, 18, 19, 20, אותם בשורה מסדרים. קדימה כולכם, נסו אתנם. גם אתה בני. אני לא שר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ככה הם המספרים. 7, 8, 9, 10, 11, 12, זה כל מה שאנחנו יודעים. 13, 15, 16, כך הם ממשיכים. 17, 18, 19, 20, אותם בשורה מסדרים. 5, 6, ככה סופרים מספרים. 7, 8, 9, 10, 11, 12, זה כל מה